הדברים המופלאים שיש בעולם שלנו, שבאמת הם לוקחים לך לא מעט אנרגיה של מחשבה כדי להבין אותם. איך יכול להיות שאני ואתה שנינו רואים אותה תמונה, או אפילו שלושה או ארבעה או חמישה אנשים, זה לא משנה, אתם יודעים, איפה שיש שני יהודים יש 10 דעות, למה יש לו אחד ועוד 8 רזרבה? איך יכול להיות שאני ואתה רואים אותו דבר? לי יש זווית ראייה אחרת לגמרי, אני ראיתי פה משהו נפלא, ואתה ראית את המשהו הכי מזוויע שראית בחיים שלך. מוזר, לא? מה, שנינו ראינו אותו דבר. למה אתה רואה אחרת ממני? זה משהו שהוא, כאילו, לכאורה זה צריך להיות אחיד. אני ראיתי, אתה ראית, יאללה. הוא רואה מה שהוא רואה, זה רואה מה שהוא רואה. צריכים לדעת שהראייה בעין שלנו, זאת לא הראייה האמיתית. יש אנשים אומרים לגדולי דור שהיא ראייה. מה זה יש להם ראייה? למה אנחנו עוורים? כן? לגדולי דור יש ראייה למרחוק. יש שני עיניים, יש את העין השלישית, עין השכל. יש צילומים. יש צילום. בן אדם בר מינן שלא יבוא ולא יהיה הולך לרופא, אומר צריך צילום. יש לך כאבים פה, ביד, בוא נעשה צילום. יש נקע, אולי יש שבר, קיבלת מכה. יש לו כאבים בגב, בוא נצלם, אולי פריצת דיסק. אולי הרמקולים של הדיסק שם לא עובדים טוב. לך תדע מה יש לך שם, איזה מערכת קולנוע ביתית. לא יודע מה יש לך, בוא נבדוק. יש! אני אשאל אתכם שאלה. הצילום יצא? צילמתי. יש תפיל? יש פיל. בוא, קח אתה את תפיל בתור בן אדם שאתה לא רופא ותסתכל. אתה מבין בזה משהו מהחיים שלך? אתה רואה? אתה לא עיוור. אתה לא יודע לקרוא. אני אתן לך עכשיו לקרוא בסינית. אתה רואה? כן, אתה רואה. אתה מבין מה אתה רואה? לא. אל תחשבו שכל מה שבני האדם רואים הם מבינים. זה אחד הטעויות שלנו. חושבים מה הוא ראה? השאלה, מה הוא ראה? מה הוא ראה? אקסיל רוצה לראות את מה שהוא רוצה לראות. הוא לא רוצה לראות את האמת. אני פעם אמרתי לכם שיש כזה קטע, אני זוכר כשהייתי ילד הייתי משחק כדורסל, אז יש כזה קטע שאתה לפעמים עושה טעות ואתה זורק את הכדור לסל ושמת לב כבר לפי הזריקה שאלה פגששת. יש כזה קטע שאתה מזיז את הראש כזה, אולי אני אכוון את הכדור עם הראש שלי. אתה מכירים את זה? אח שלי, זה לא יעזור לך, הכדור עף לאן שהוא עף. תזיז את הראש, תזיז את הרגליים, הכדור יגיע בדיוק לנקודה שלשם הוא נזרק. יש לנו בעיה. אנחנו מחפשים להזיז את העולם עם הראש שלנו. חושבים שהעולם מתנהל לפי הראש שלנו, לפי השכל שלנו. לא יחפוץ כסיל תבונה. שימו לב למילים של הפסוק, כמה הם מדהימות. לא יחפוץ כסיל תבונה. כסיל לא רוצה תבונה. עזב אותי, אל דבר איתי היגיון. עכשיו אנחנו שבים פה מדברים היגיון. לא כל אחד אוהב לשמוע את זה. אני הולך לבתי אבלים, עולה אז הזכרות. אני קולט כאלה, יושבים באי נוחות על הכיסא. איזה דוס הגיע, עם זקן ארוך מאיים, מה זה מאיים? ואחד פינגווין שחור לבן. לך תדע, אולי ינשך, אולי מי יודע. אולי יביא לפה את הגיהנום לפה. לך תדע מה הוא יעשה לנו. הדתיים המפחידים האלה. תגיד לי. כמה התקשורת הזאת אלופה, אלופה, אלופה. אני אומר לכם, אני מצדיע להם, הם עושים עבודה, הם לא רואים אף אחד בעיניים. הם דורסניים, הם לא רואים אף אחד בעיניים. תראו איך הם מעללים את הממשלה הזאת, אין להם ביקורת אחת על כל החברה המטורפת הזאת, על הרשעים האלה, על האנשים האלה שדורסים על כל החלשים. אתם לא מבינים, רבותיי, הם כל יום שעובר משחיתים ומחריבים כל חלקה טובה. היום העבירו תקציב מטורף. צריך שיהיה כסף לתת לאבס, לאבוס. מנסור אבס, מנסור אבוס, הוא אבוס, הוא אומר, והם עושים. וואלה, אני הולך מהממשלה. לא, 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 מה אתה רוצה? קח. אתם תיכנסו לעזה, אני עוזב את הממשלה. לא, לא, לא נכנסים. אתם תיגעו בערבי, לא, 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 לא נוגעים. עליך מי יגן? עליך, עליך, עליי. את מי אתה מעניין? מנסור אבס, אם היית מעניין את מנסור אבס, היה לך סיכוי לחיות פה.
אבל אתה לא מעניין אותו. אתם מבינים באיזה מצב אנחנו נמצאים? הגוי אשר מתחתיך יעלה מעלה מעלה, זה כתוב בכללות, הגר אשר תחתיך יעלה, חס ושלום אני רוצה להגיד את זה בלשון מול הציבור, שאני לא חלילה מקלל, ואנחנו חלילה יורדים. זה הבנות שלנו. אבל תראה מה הם רואים. מה, הם לא רואים בתקשורת, הם לא רואים. השמאלנים האלה וכל אלה, רבותיי, הם לא רואים מה קורה. הם רואים רק טוב. וואי, איזה יופי, קרעו אותם. את מי קראת? את מי קראת? הם יכולים לעמוד ולזרוק אבנים על החיילים. ואחרי זה אומר לך, למה אתה לא עושה צבא? בשביל שלא תזרוק על היוונים. היום אתה נורמלי, בשביל זה תזרוק על היוונים? ככה, אני דתי, אתה זרוק על היוונים, פעמים. אני הייתי חייל, אני לא שם. רבותיי, אתם לא מבינים, אני אומר לך, אם אנשים מסתכלים, חרדי, למה אתה לא עושה צבא? טוב, המזרחיסטים והחרדלים, שהם עושים צבא יותר טוב מכולם, זה הלוחמים האמיתיים, עם רוח אמיתית של לחימה, אם יש מישהו בצבא שעושה את זה, זה הם. מתנחבלים. אם אתה כבר עושה את העבודה, מקללים אותך. אתה לא עושה, מקללים אותך. מה הכי טוב? לא עושה. מה אני צריך אותך? רבותיי, אנחנו נמצאים במציאות בלתי אפשרית. וכל זה מתחיל, רבותיי, מפה. עין רואה, והבעיה הבאה, שבמקום שעין רואה, מוח מפענח, מה הבא אחריה? לב חומד. אתה לא עברת מהעין את התמונה למוח כדי לפענח באמת מציאות. לא יחפוץ כציל תבונה, כי אם בהתגלות, ליבו. מה אומר הפסוק בהמשך? התגלות ליבו. אני רוצה מהתמונה לראות את מה שאני רוצה לראות, לא את מה שהתמונה מראה. אתם הבנתם מה אני אומר? התמונה מראה X, אבל אני לא רוצה לראות X. אני מזיז את הראש לראות שהכדור עף לשם, אבל הוא לא עף לשם. לא משנה. אני, בוא נגיד שהוא עף לשם, אבל הוא לא עף לשם. לא יחפוץ כשיל תבונה. כשיל לא רוצה שכל. מה אתה מסביר לו? יש אנשים שאומרים, אני אסביר לו. למי תסביר? הוא לא רוצה להבין. אתה לא מבין את זה? הוא לא רוצה לשמוע אותך. באת לדבר בבית אבלים, תגיד את הדברים הכי אמיתיים. אתה מציק לו. אתה מפריע לו בחיים שלו. הוא רוצה להמשיך לחיות בהתגלות ליבו, לגלות את רצונותיו. הוא לא רוצה לשמוע. הוא לא רוצה לדעת. הוא לא רוצה תבונה. אל תספר לי תבונה. לא רוצה שכל. תספר לי על חוכמה שיש בטבע. תראה לי נשיונל גיאוגרפיק ותראה לי כל מיני בעלי חיים מופלאים. וואו, איזה אבולוציה. איזה אינסטלציה, איזה בלבולציה. במקום לראות מהטבע את האלוקות, את הפלא של הבורא, מה הוא רואה? התגלות ליבו. וואו, איזה צירוף מקרים. וואו, איזה עולם קטן. למה לא תגיד נס? וואי, פיית המזל הייתה איתנו. למה לא להגיד במילה אחת פשוטה, נס. נס, שתגעת. נס זה של דתי. זה שזה דתי. נסים, מה אנחנו נסים? שתגעת, אסור. זה כפירה בכל קדוש ויקר לחילוניות ול... אסור להגיד את זה. נס זו מילה ממש ממש כפרנית. לא יחפוץ כסיל תבונה כי אם בהתגלות ליבו. הוא לא רוצה לראות. הוא חפץ בהתגלות ליבו, הוא חפץ לגלות את רצונותיו. אבל הראייה מפריעה לו. אם אני הולך בכיוון המוח, בכיוון המחשבה, זה אומר לי, בואי נה, העסק פה לא תקין, אסור לעשות את זה. עזוב אותך, בוא נביא לזה איזה הסבר קטן והכל יהיה בסדר. אתם יודעים, אמרתי לכם, אני הולך לבתי אבלים, אני יכול להגיד לכם, אני אומר לכם, אני אלוף העולם בזה. לא, לא, אני לא בא להתגאות, אני אומר לכם מציאות. אני חי את השטח. אני לא יום ביום, לא יומיים בזה. אני יותר מ-30 שנה בעסק הזה. אני נכנס לבית אבלים, אני יכול לחתום לכם ולהצביע לכם על אנשים, זה ישאר, זה יצא. אף פעם לא טעיתי. מסתכל לפרצופים, אני אומר לכם מראש, זה יושב אולי 5 דקות ויעוף החוצה, הוא יושב רק בשביל, מה שנקרא, נימוס. אתה קולט על הפרצוף שלו. הוא כאילו, אם היה לו רובה, אני מכוון עליך את ה-X ונותן לך אחד לתוך הגולגולת. כאילו, מה אתה עושה פה, ידוס? באת להרוס לנו את החיים? שמעתי פעם כבר מישהו שאומר, בואי נה, הרבנים האלה רוקדים על הדם, תמיד שמישהו מת הם מגיעים. אני רוקד על הדם. זה נרקד לרקוד על הדם? זה נקרא להפסיק לתת לך לרקוד על הדם. אתה רוקד על הדם! אחאב אומר לאליהו הנביא, שאליהו הנביא אמר שלא ירד גשם בגלל שהם עובדים עבודה זרה, אחרי 3 שנים שהוא פוגש אותו, הוא אומר לאליהו הנביא, אתה זה עוכר ישראל?
תראה מי הוא קורא אחר ישראל. בגללך אין גשם, כי אתה אמרת. אמר לי, יואו, אתה אוכר ישראל. בגללך שאתה עבדת עבודה זרה. אני רק אמרתי שהשם, בגלל שאתם מנצלים את זה לרע, לא מגיע לכם גשם. אז מה הוא אומר? זה הרב השם. אתם שמעתם איך זה עובד? אני רוקד על הדם. אתה רוקד על הדם. בגללך חס ושלום ישפך עוד דם. הרמב״ם אומר, כי אם קרתה צרה, ועם ישראל לא לוקחים את הדברים לתשומת ליבם וצועקים לשם וחוזרים בתשובה, הרי זו מידת אכזריות. למה? כי זה יגרום חס ושלום שתבוא עוד צרה על שונאי ישראל. חייבים להתריע ולצעוק. וכשאני בא ואומר, חבר'ה, חייבים להתעורר. אם אני נמצא בבית הבילים ואני רואה בחור ב-32, אבא לשלושה ילדים. אחלה בחור, כולם אוהבים אותו, חבר שלו קרא לו שיש קטטה, הוא הגיע לשבח שהוא יצא מהאוטו, הוא לא קשור, ירו לו בראש. והבן אדם מת, והשאיר אלמנה צעירה, ושתי ילדים, והורים בוכים, ילד יחיד יש להם. מה אני אמור להגיד? אשריכם! איזה דור! סוכריות! מה אני אמור להגיד? לא לצרוח ולצעוק ולצבוח ולהגיד, חברים, לאן נגיע? אז אני הרשע, אז אני הרוקד על הדם, אז אתם הדוסים. אני רוצה לגלות לכם סוד. עוד פעם, אני לא בא עכשיו לטפוח לעצמי על השכם ולהוריד לעצמי אבק. אילולא אני, או הרבנים שדומים לי שמוסרים נפש, כיפשו אותו, רבותיי, אני לא רואה את הבית שלי. אתם לא יודעים כמה רוצחים היו במדינה הזאת היום. אתם לא יודעים. אתם לא רוצים לדעת גם. אני סיפרתי לכם פעם, אני הייתי ביהוד בשיעור, יום שלישי, אני מדבר אתכם לפני איזה 15-16 שנה. אני עומד בשיעור ואני מדבר. רבותיי, באמצע שיעור נכנס מישהו, לפי הבעת פנים של כולם שהוא נכנס, הבנתי מי נכנס. נכנס איזה עבריין, אתה רואה לפרצוף שלו, כולם כפו במקום, אני רואה את כולם כזה לא מרוכזים ומסתכלים עליו. איפה הוא? באמצע שני בשיעור. אני מסתכל עליו ואני אומר לו, אנחנו באמצע שיעור. תכבד את המקום של. שב, תשמע שיעור. שליחה כבוד הרב. הוא ישב. מהשמיים, רבותיי, אותו שיעור בדיוק אני מדבר על בן אדם לחברו. וכל השיעור דיברתי, לא בגללו, שום קשר, זה היה בדיוק השיעור שלי. תראו מה זה. כל השיעור מדבר על בן אדם לחברו, על, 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 על אלימות, מה זה לא תקיר, מה זה להקות בן אדם יהודי, מה זה לצער, מה זה להציק, מה זה הונאה. סיימתי את השיעור. כבוד הרב, זה בקש סליחה. סליחה שהפרעתי. שלא תקפיד עליי, אה? הוא לא מקפיד, צא. מחרת בבוקר, היה לי ישיבה שם ביהוד, אני יושב מלמד, פתאום הוא נכנס. כבוד הרב, בוא רגע. אמרתי, הסתבח שמך לעד. ישבנו, בגדנו, בידוי. תראה מי הגיע, בן דרך הוא רוצה, לא יודע מה, מה הוא רוצה ממני. אמרתי לו, כן, מה אתה צריך לשמוע? כבוד הרב, הוא מוציא סכין. הוא עלן, אה? שלא יברך גם על השחיטה הזה. הוא אומר לי, אתה רואה את זה? זה היה איתי פה אתמול בלילה. וואלה, אם הייתי תופס אותו, הייתי תופר אותו. אבל אתה יודע מה? רציתי להגיד לך תודה. אמרתי לו, על מה? הוא אומר לי, הייתי פה אתמול, והבנתי כמה אני משוגע. אם לא הייתי שומע את השיעור שלך, הייתי הולך מפה ומוצא אותו. הוא אומר לי, אני רוצה להבטיח לך שאני לא אשתמש בזה. זה סיפור אחד מני רבים, שאחד אולי בא לספר לי, אבל אתה לא יודע כמה לא באו לספר. לא יחפוץ כסיל תבונה, כי אם יתגלות ליבו. כסיל לא רוצה שכל. שנינו נראה אותה תמונה, אתה תבחר לקחת את התמונה למקום שאתה רוצה שהיא תגיע, אבל החכם יש לו סינון. הוא לוקח את הלב הצידה, אומר לו, לא תטור אחרי לבבכם, זוז, זוז, זוז! אמת. זה המיוחד שבחכמי ישראל. חכמי ישראל נקראו עיני העדה. אתם יודעים למה? יש להם עיניים. מה, יש מישהו שאין לו עיניים? מה, כולנו עוורים? כן! אנחנו מערבים רגש עם שכל, מערבים את הלב שלנו באמצע. צריך רבותיי שכל ישר. שכל טוב לכל עושיהם. זה גדולי ישראל. כך צריכה לראות תמונה. וכשאתה בא לדבר עכשיו בבית אבלים, בא לדבר באיזה מקום, ויש אנשים ש... כאילו בואי נה, עד עכשיו היינו עם הבורקס ועם הביצה, זה הרבה יותר מתאים לנו מהדוס הזה. כאילו בואי נה, דיברנו על כדורגל, ופה פתאום, מה הוא בא לדבר איתנו על, על גיהנום וגן עדן, מה הוא רוצה להרוג אותנו, איזה פחד. לא, הוא רוצה להחיות אותך.
אתם יודעים, הרב שבדרון עליו בשלום, תראו כמה זה אמת. הרב שבדרון עליו בשלום אמר, אתם יודעים איך שיש סרט בקולנוע? עושים חושך ומפעילים את המקרן וכולם יושבים. וואה, איבאלה, תברח! יש כאלה צועקים לשחקן, תברח! השחקן הזה מת לפני 30 שנה. למי אתה מדבר, תגיד לי. וגם אם לא, בוודאי לא שומע אותך. וגם אם שומע אותך, אולי שומע לך, כי זה הסרט, זה העלילה, כאילו, הוא עושה את זה שזה יראה ככה, הכי מותח, כדי שתשלם כרטיס, כדי להוציא לך את הכסף מהכיס, איך הוא יגיע אליך. זה כל העבודה. אבל סרט, אתם יודעים איך רואים סרט? רק בחושך. אי אפשר לראות סרט באור. תראה שאתה יושב בבית, רואה סרט, על מקרן, על הקיר, ושיא המתח, ובדיוק פתאום נכנס אחיך, שלום, מדליק את האור. וכולם, מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה חושב שאתה? תכבד את האור, נו, תכבד את האור. מה אתם רוצים? תגיד, אתם השתגעתם? אתם רשעים בחושך ידם? מה אתם עושים? תכבד את האור, אתה מבין שכבד את הסרט. בשביל סרט צריך חושך. רשעים בחושך ידמו, מלא דמיונות. הוא נמצא בחושך שלו, הוא בשנתי שלו. הוא בא לבית ההלוויות, הוא בא להשכרה. בורקס, ביצה, מלפון חמוד, זיתים. לעילוי בתנת, לעילוי נשמת, מה זה משנה? משהו יעלה פה. מה? הביאו פה רב לדבר? מה אני עושה? רב בא, כנר מצווה בתורה, הוא אני מתחיל לדבר דברי תורה. מדליק לו את השלטר, מדליק לו את האור, הוא באמצע סרט. מה אתה עושה? הרסת לי את כל הסרט. אח שלי, זה המציאות. זה מהסרטים שלך. אנשים אומרים, חי בסרט. אתה אומר, אתה מבין מה אתה אומר? אתה חי בסרט. כולם חיים פה בסרט. כולם מנסים פה לרצות את כל העולם חוץ מאת הבורא ואת עצמם. אני אלבש חולצה כזאת בשביל שהוא יגיד לי, וואי, איזה יופי. שמה אתה לובש את החולצה הזאת? למה לא? 800 שקל, בגלל שכתוב על זה תומי המפגר. בוא, אני כתוב לך שאתה מפגר בחינה. 800 שקל, סמרטוט. סמרטוט, סמרטוט, 800 שקל, חולצת טריקו. על מה, ריבונו של העולם, אתה עבדת על הכסף הזה. 800 שקל. אתה יודע כמה שעות עבודה אתה נתת על זה, אם אתה מרוויח היום, כמה זה שכר מינימום, 40 שקל? אפילו לא. אתה יודע כמה כסף, עבדת על זה 20 שעות בשביל להביא חולצה? לא, זה של נאוטיקה. אכפת לסבתא שלי, איך קוראים לזה. שאלתי פעם מישהו, אמרתי לו, תגיד לי, אתה יודע שאתה בן אדם לא נורמלי? אומר לי, למה? אמרתי לו, כמה עלת לך חולצה? אמר לי, 800. אמרתי לו, למה? מה, כבוד הרב, מה, אסור לקנות דברים איכותיים? אמרתי לו, שיקרת. אמר לי, מה פתאום? למה שאני שקר? וואלה, הרב אומר לי שאני שקרן. אמרתי, לא, אתה לא שקרן, אתה פשוט לא חושב. אומר לי, למה? אני אומר לך את האמת, אני קונה נאוטיקה, אני קונה את החברות הטובות בגלל שזה הכי משובח. אמרתי לו, אתה מבטיח לי שזה אמת? אומר לי, כן. אמרתי לו, אני רוצה להוכיח לך שאתה רואה מה שאתה רוצה לראות. אמר לי, מה שאתה אומרת, אני לא יודע להגיד לך. אני אביא לך עכשיו חולצה של תומי המפגר, אבל בלי סמל. אתה קונה אותה ב-800? בחיים לא. 300. בחיים לא. אמרתי לו, אבל זה איכות. אבל פרסומי ניסה. צריך מניין, איך ידעו שאני... יש לי ליווייס, יש לי נייק, עשו לי וי, עברתי טסט. אתה מחלוע, זה מה שאתה, מחלוע. משהו זז לך בתוך הקופסה. אתה מנסה לרצות את כל העולם בשביל שיגידו שאתה בסדר. אני צריך אישור שאני בסדר? אח שלי, אני הולך... תלבוש את החידה של בית ספר. כל יום אותו צבע, פינגווין שחור לבן. לא ראיתי פינגווין שהחליף אף פעם את הבגדים, ולא ראיתי גם זברה שהחליפה את הפיג'מה. לא ראיתי. אני הולך אותו דבר, ואני הולך פזור. לא עושה קוצים, בזקן ולא באוזניים. לא מקעקע את הגוף שלי וחורט עליי ומשלם כסף, הוא שם על הגב שלו נשר. איך אתה רואה את הנשר? לא יודע, לא קלטתי אותו. כמה שילמת על הגודל של הנשר הזה? תשאל. בשביל מי שמת את זה? ביום יום הולך עם חולצה. שיהיה קיץ, ואני אלך בים, אני אעשה צעדה וכולם יסתכלו על הנשר ואני אשמע אותם מאחורי. היית? היית? אח שלי, אתה מסכן. אתה פשוט מסכן. אתה מחכה לתשומת לב מסכנה שיגידו, שיאשרו אותך ויגידו, וואו, הוא גבר. הוא הביא ליווייס. הוא הביא, בוא נראית איזה כובע יש לו, יש לו כובע של בוס.
תגיד לי, אולי שיש לך כובע של בוס, אתה חושב שאתה הבוס פה? אולי אתה בבוץ, אולי זה יכול להיות. מה שילמת על כובע קסקס 200 שקל? תגיד, אתה קוקו. כובע קסקס עולה 5 שקל. בגלל שכתבו פה בוס, זה נהיה 200 שקל, מה העניין? מה קרה לך, זה של בוס? מי זה? מי זה? מי זה בוס? זה בוס! מי זה? הוא יודע כלום, הוא עושה את הדברים כמו תנועת העדר. אני עושה הכל כדי שהחברה תקבל אותי. חברה, אני אחד ששם פס על החברה. לא מעניין אותי, תקבל אותי. אני אמרתי קדיש, תתקבל כבר בבוקר וקיבלו אותי. תקבל אותי, תקבל אותי. גם ככה אתה לא תקבל אותי, לא יעזור לי כלום, כי אני דוס. יש עליי תווית, יש בוס ויש דוס. אני דוס. דוס מסריח, פוג. מה לעשות? מה אני אעשה? אם זה התווית שהדבקת לי, אח שלי, אין בעיה. פעם עברתי ביהוד, סיפרתי לכם. עברתי ביהוד. אני רב ביהוד כבר 30 שנה, אני נמצא שם. נתן את החיים שלי למקום הזה. אני מדבר אתכם לפני גם כן איזה 15 שנה. אני עובר ברחוב. יש שם בית ספר תיכון, איך קוראים לו? תיכון מקיף יהוד. אני עובר שם, בדיוק הייתי לומד שם בכל שרב דורצ'ינס ממול. עבר הרכב, אני לא אשכח, זה היה פג'ו 205. צבע אדום עם גג נפתח. הגג פתוח, יושבים באוטו חמש חבר'ה, בנים, בנות. איך שהם עשו את הסיבוב מסביב לכיכר, מי שיודע שיוצאים מתיכון מקיף יהוד, יש כיכר גדולה, הם כולם הוציאו את הראש מהחלון ועשו לי פו, דוס מסריח. למה? מה עשיתי לכם? הם לא אשמים, אין לי סינה אליהם, אפילו ברגע, אני אוהב אותם. אני מאשים את התקשורת. רבותיי, שבוע שעבר, סיפרתי לכם, אני חושב, הייתי באיזה חנות, ואדם אחד איך שראה אותי, איך שאני מתקרב לקחת איזה משהו מהתבלינים, הוא בורח, כאילו הגיע איזה שד, ואני עם מסכה. דתיים זה, הם סוחבים נגיף קורונה קבוע. אפילו שלא היה קורונה, היה להם קורונה. איך? אל תשאל, זה דוס. יש להם חיידקים חרדים כאלה, חיידקים עם כיפה. יש כאלה שלהם חיידקים גם עם זקן ופאות, אל תשאל בכלל. אחד בא ואומר לי, כבוד הרב, אתה רב? אמרתי לו, כן. ואתה כל כך מתפעל מזה? אמרתי לו, מוכר אחרי שהוא יצא, תגיד לי, ראית מה היה פה? אומר לי, אתה מתפעל מזה, אני מתפלא עליך. אמרתי לו, אני לא מתפעל מזה. אני מתפעל עד איכן התקשורת הצליחה לעשות פה הרעלה לאנשים, תסתכל מה שזה. היו פה מלא אנשים, עמדו לידו, הוא לא זז. הוא רואה אותי, הוא בורח. תברח, אתה מסכן. אתה מדביק תוויות על אנשים, כי מה אתה רוצה, מה אתם רוצים? חברים יקרים, תדעו לכם, תורה מיישרת לאדם את המוח. מי שהמוח שלו עקום לא אוהב אנשים עם שכל ישר. זה מפריע לו. הוא רוצה לחיות איך שבא לו, ואתה בא ואומר את האמת בפנים, זה מבאס. הרסת לי את הסרט. אני רוצה לחיות בסרט. כן, אל תדליק לי את האור, אתה מפריע לי. תכבה את האור ולך מפה. תכבה את האור ולך מפה. יורקים עליי ברחוב. לא קרה כלום. אותו אחד שירק עליי, יכול להיות שאני יום אחד הייתי בבית אבלים שאבא שלו נפטר, אולי קידשתי את אחותו, אולי הצלתי את ההורים שלו מגירושין. אולי בכלל הוא חי בזכותי. כי אני רבתי עם ההורים שלו שלא יעשו הפעלה. אתם יודעים כמה ילדים ביהוד אני יכול להצביע עליהם שזה שלי, זה שלי, זה שלי. רבתי עם אנשים, ריבים, שלא יעשו הפעלה. אני אומר לכם דברים שהיו כבר שנייה לפני ההפעלה. ואמרתי להם, זה הילד שאתם הכי תאהבו אותו. כל אחד אומר לי, הרב, זה הילד? אין. בסדר. אז אם אני עושה טוב ומזה יוצא משהו שמישהו שונא אותי? אוקיי. אני לא מאשים את הילד הזה. כי ודאי אם הוא היה יודע מה באמת מעבר לתלעים, הוא ודאי היה אוהב אותי. אז אין לי תלונה אליו. אם יש לי תלונה למישהו, זה לחברה שהמוח שלהם עובד לא נכון. חבר'ה, ליישר קו עם התורה, זה ליישר את השכל. התורה מדברת לאדם פנימה. לא חיצונית, בלבולי מוח, בגדים, זה... עזוב את זה, זה דברים שוליים. מי אתה? מי אתה, בן אדם? מי אתה? מה אתה? לא אבא שלי וסבא שלי וסבתא שלי, מי אתה? יעקב ועשיו גדלים באותו בית, עם אותם תנאים. אותו אבא ואותה אמא, אותה סבא ואותו סבתא. אותו סבא ואותה סבתא. אתם יודעים מה זה עשיו? רבותיי, עשיו זה, אבא שלו זה יצחק, עולה תמימה. אמא שלו זה רבקה, אמנו, מהאימהות הקדושות, שכולם נביאות. סבתא שלו זה שרה אמנו. הסבא זה אברהם, אבינו, שגילה את מלכות השם בעולם.
הבן שלו, האח שלו, זה יעקב אבינו. האחיינים שלו כולם שבטייה. ומה הוא? עשיו. איך זה יכול להיות? יעקב אבינו רואה עדשים? מה הוא מבין מעדשים? מה מבין יעקב אבינו שרואה עדשים? הוא רואה עדשים, הוא רואה מוות. הוא רואה עדשים, עדשים זה מאכל של אבלים, הוא מבין עדשים, למה אבל אוכל עדשים ואוכל ביצים? כי זה עגול, כך כתוב בהלכה, כי גלגל הוא שחוזר בעולם, ואין להם פה, לחיטה יש פה, אבל לא אוכל חיטים, כי לחיטה יש פה, יש להם פס, נכון? לזה אין פס, זה עגול, למה להראות שהפה של האבל סגור, אבל לא מדבר. אבל לא מדבר. יעקב, ויזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה, והוא עייף. מה יעקב רואה? את הדשים. למה? למה הוא בשל הדשים? אברהם אבינו נפטר. למה נפטר? כדי לא לראות את נכדו עשיו, נפטר לפני הזמן. לא לראות את נכדו עשיו יוצא לתרבות רעה. וגדלו הנערים, והיה עשיו יהודה יצא איש שדה, ויקחו יסתם אנשים ואוהלים. בגללך הוא מת. עשיו חוזר מהזה, וואו, איזה אוכל אחי! לא איזה אוכל ים טומטן, זה אוכל של אבנים, סבא נפטר. לא, מה מת בסוף? אתה אומר. איזה אמרו, מה אתה? זה החיים, מה אתה? מת, מת, סוף מתים. יעקב מסתכל על עשיו ואומר, ריבונו של העולם, תראה את המהבול הזה. במקום לראות עדשים, לראות סבא נפטר. במקום לערער בתשובה, במקום לצעוק, אוי, בגללי סבא נפטר, אני אעשה תשובה. מה הוא אומר? וואלה, איזה אוכל, אחי. ראיתי אדום, נגנבתי. זה כמו שור שרצף האדום. על היתני נע מן האדום, האדום הזה. תשמע, אני חייב, אני אומר לך, אני הולך להתרסק על הסיר. מכירים את אלה? אני מתרסק על הסיר. מתרסק על הסיר. בסדר, תתרסק על הסיר. אומר לו יעקב, חמודי, אתה שכחת, אתה מתעסק פה עם דתי. אצלנו, הכל עם כסף. דתיים זה כספים ייחודיים, נשמה. מרכיבים קואליציה, שחרר. אחד השקרים הכי גדולים בעולם. דתיים, לוקחים כסף. סתכלו, סתכלו עליהם, סתכלו. סתכלו מה הם עושים. סתכלו מה הם עושים שם, האנשים האלה. סתכלו. קראו את המדינה. שהדתיים לקחו ייחודיים, ייחודיים. ומה אתם עושים היום? להם הכל מותרים לכם, שרואים הכל מעוות. אומר לו יעקב, חמודי, זה יעלה לך. וואלה אחי, באמא שלי אין לי כסף. באמא שלי אין לי כסף, דע מה, אני דפוק עוד מעט איזה טפ מאיזה אוטו, אני אביא לך. אומר לו, אחת אחד, דמבל, נראה לך, אני מתעסק בגזל. אני לא רוצה לך כסף. אז במה תמחור לי? אומר לו, מכרח היום את בכורתך לי. בחומה? לא בחורה. מה זה? אתה נהיית משונה, אני אומר לך. השתגעת לגמרי מהדתיים, אה? השתחרר קצת, בוא לים, בוא קצת חבר'ה, קצת, תלמד גם תורה, תהיה נאור. קרים את אלה, תהיה נאור, השתחרר, בסדר, תלמד, תפלל, לא אמרתי לך לא. תבוא קצת לקולנוע, תבוא לים, תבוא לזה, תבוא שתי בירה. אוי, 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 זה לא הולך ביחד, זה כל כך לא הולך ביחד. אין חצי גיהנום, חצי גן עדן. אין בעל חיים חצי כשר, חצי טרף. אין מקווה חצי טהור, חצי לא טהור, חצי... זה או טהור או טמא, אחד משניים. אין דבר כזה לערבב אור וחושך ביחד. זה אור או חושך. אומר לו יעקב אבינו, תשמע חמודי. אתה רוצה לדעת מה זה? אומר לו, מה זה בכורה? אומר לו, בכורה זה שאתה נולדת הראשון ואני אחריך. אומר לו, ו... אז מה, אתה רוצה שאני אכנס עוד פעם ותצא לפניי? אומר לו, לא, יא מטומטם. איך תכנס, איך אתה נראה, כמו גוג'ילה. תראה איזה גודל, שיצאת מהבטן לא הביאו מאיפה יצאת. חשוב שיצאת מהמערה. שעשיו נולד, נולד עם זקן. ועם שערות ועם שיניים. אתה רואה תינוק? ריבונו של העולם? זה עכשיו נולד? זה נראה אבא של היולדת. זה נוכל לגמרי זה. רבותיי, עשיו עשוי, נולד עשוי. יש לו שערות ברגליים, בידיים. אתה רואה פודל, יצא החוצה, מלא שערות ככה. מה זה הדבר הזה? פונפון, אתה רואה פונפון. מה אתה רוצה? אומר לו, לא, טומטם. בכורה. אומר לו, מה זה? אומר לו, לעתיד לבוא, בין בית המקדש, בכורות יעבדו בית המקדש. בית המקדש, מה זה? מספר לו. זה מקום של דתי. מה אני אעשה שם? אומר לו, תשמע, עובדים, אתה עובד את הקדוש ברוך הוא, אתה מקריב קורבנות.
קורבנות, אוכלים בשר? כן, ואכלו את המשל כופר בהם, בעלים אוכלים, כהנים אוכלים, בעלים מתכפרים. לא יופי. אמר לו, אבל תדע לך, שמי שעובד בית המקדש משהו לא טוב, לא תקין, חייב מיתה. אמר לו, תשמע, תשמע, הנה זה, הנה אנוכי הולך למות, ולמה לזה לי בכורה? אתה רוצה לקחת אותי למוות? שאיר אותי פה. אני לא רוצה בכורה. אבל אתה מוכן למכור? לא למכור. אני מוכן לשלם לך שתיקח את זה. ויוכל, וישת, ויקום, וילך, ויבז, וי, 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 ויוכל, וישת, ויקום, וילך, ויבז. חמש פעמים וי, אומר המדרש. חמש פעמים וי. שמלמד שביזה עשיו כל חמישה חומשי תורה. לא יחפוץ כסיל תבונה. קח את זה. מה זה שכל? אני רוצה לב. את בלבל לי את המוח. כי אם יתגלות ליבו, אני רוצה לחיות. אני רוצה ליהנות. מה אתה, עולם הבא, שבת? מה, מתי אני אצל הים? ביום ראשון? שבת. מה, אני לא אשן סיגריה בשבת? מה, אתה גנוב? דמה זה סיגריה רחמין? אין לך דבר כזה, אתה חרדי. אני אוכל חמין? שבת וידפס. אתה יודע, מה זה? לך אין את זה. לא, כן, מעבול, מעבול. אתה מוכן למכור לי את הבכורה? אומר לו, מוכן, כך, רק תביא לאכול כבר. אומר לו, לא, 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 נשמה, מחירה, מחירה. הכתים אותו. כתוב בספרים, הכתים אותו, על חוזה. אתה מוכן לי את הבכורה? אומר לו, מכור לך, מכול לך, מה שאתה רוצה. חתם. ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויוכל ויש. למה נתן לו לחם? הוא לא יודע, זה לא בהסכם. מה הוא ביקש ממנו? אני אתן נמן האדום, למה נתן לו לחם? כתוב בחזל שהוא נתן לו לחם, שעשיו לא יגיד, שמע, הייתי ינוס החזני בולמוס, ואכן המחירה לא מחירה. מה לא, קודם כל תאכל לחם, תשבע, ועכשיו תמכור. שמעתם? עשיו עשיו לחם, קודם כל לחם, תאכל, שבעת? אתה צלול, המחירה קיימת, עכשיו תאכל עדשים. הוא אומר, איזה הלכות יש לכם אתם? טוב, זה אומר, תגיד לי גם ברכת המזון, לא ברך. אבל לא את ברך, תחנק. רק עכשיו, הכל בסדר? אתה רגוע? הוא אומר, לא רגוע, אבל אני לא רגוע בעדשים. הכל שם מבעבע, כל העדשים זזים, אדומות, תביא כבר, על היתני לה. אתם יודעים מה זה על היתני? אומרים חזל על היתני, את הגמל לא עובסין אלא מלעיתים, פותחים את הפה, שופכים לו בפנים. אומר לו, אני לא כפית, לא מזלג, לא מכיר את הדברים האלה, אני גם לא עם הידיים, אני אעשה ככה, ותפוח לי בפנים. וואחד דוברמן זה, אין דברים כאלה. והוא שופך לו בגרון. ויוכל, וישת, ויקום, וילך, ויבז. בואי נה, אחרי מעשה, אולי תתחרט. מה עשית? הוא יוצא החוצה, אומר המדרש, מתחיל לצחוק עם חברים שלו. ראיתם את הדוס הזה? אח שלי השתגע. מה קרה? נתן לי לאכול סיר. סיר כזה, מלא עדשים. לא! כמה שילמת, אחי? לא יודע, שילמתי. מדדתי לו את הבכורה. מה? מה זה? סביר להם, והם תפסו צחוק. יעקב יוצא, הוא יבדלן, איזה עסקים אתה עושה. יעקב בתוך העדשים רואה את הסוף. יעקב מלשון עקב. יעקב תמיד מסתכל על הסוף, לא על עכשיו. אני מסתכל על סוף מעשה מחשבה תחילה, אני לא רואה את הרגע, אני נהנה. מה הלאה? הרגע אני נהנה. מה הלאה? אדם עושה היום כל מיני דברים, הוא נהנה. אבל עוד מעט יתפוס לך שוטר. קחו דוגמה בעולם הזה. מלא חבר'ה עושים שטויות. אתה תיכנס לכלא 20 שנה. לא, זה כסף קל. כסף קל, אבל תעשה חשבון. בוא נגיד הכסף קל הזה שקיבלת עכשיו, הרווחת, וואלה, הבאת מכה של 30 אלף. שואל אותך שאלה אם אתה נכנס, הולך להיכנס עכשיו ל... בוא ניקח רק שנה בכלא. שנה שלא עבדת. כמה כסף היית מרוויח בשנה? בוא ניקח רק 5,000 שקל בחודש. כמה זה? כבר 60 אלף. הרווחת או הפסדת? עזוב, אל תחשוב על דברים רעים. משוגע. משוגע. אח שלי זה רעל, אבל מאוד טועים. בוא נאכל, מה תאכל? אתה חושב את דברים רעים. קודם כל נאכל, נמות, נמות, אבל תן דיינות. זה לא משוגע. משוגע לגמרי. אין מחשבה על אחר כך. עשיו מלשון עשוי. הכל עשוי, הכל כאן ועכשיו. אני רוצה עכשיו ליהנות. לא מעניין אותי דקה אחרי זה מה יקרה. זו המלחמת מוחות שיש כאן בעולם הזה, אחים שלי. אנשים לא מבינים את זה. כל העולם הזה מלחמת מוחות. המלחמה בין הטוב לבין הרע, בין האור לבין החושך, בין נחש הקדמוני, בין חווה, בינינו לבין עצמנו, זה בתוכנו. המהר"ל מפראג כותב שקודם החטא של חווה, הנחש הקדמוני היה מחוץ לאדם. הוא היה, השטן בהתגלמותו, זה היה נחש. הוא היה מחוץ לאדם. אז כשאני בא אליך ואני אומר לך, שמע, תעשה כך וכך, יש לי כוח להגיד לך, לא, השתגעת.
מה קרה כשחבך למץ הדעת? אומר המהר"ל מפראג, נכנס הערבוב של הרע והטוב בתוך הגוף שלך. היצר רק כבר נכנס פנימה, ואתה לא יודע לזהות מי זה המדבר. זה מצד הטוב או מצד הרע? ויצר הרע אלוף בלהתחפש בהכי טוב. ממש, אני תמיד אומר, שאין סיפור בעולם, אפילו סיפורי ילדים שאנחנו מכירים, אפילו סיפורים עממיים של חילונים, שאין בהם מסר מאחוריהם. כיפה אדומה. יצר הרע זה ממש כמו הזאב. הוא מתחפש. סבתא? למה העיניים שלך כל כך גדולות? לראות אותה. ואף כזה ענק שלא תשאבי אותי. לא זה להריח אותך. ומה עם האוזניים כאלה כמו מתקה? זה לשמוע אותה. ופה כזה גדול, לבלוע אותה. זה יצר הרע. הוא יבלע אותך בסוף. הוא יבלע אותך. תן לו את האצבע, הוא ייקח גם את הראש. וזה אחד הבעיות של בני אדם, לא יודעים לזהות. מי לא יודע? אף אחד מאיתנו. אתם יודעים איך מזהים? יצר הרע יושב בחושך. נר מצווה ותורה אור. התורה מאירה לך ומראה לך. זהר ממנו. הנה השקרן פה. בשביל זה בראתי יצר רע באדם, בראתי לו תורה. תבלין. אתה יכול לזהות מי זה? מה הרע ומה הטוב? בשביל זה צדיקים ככה גדלים. כי הם מסוגלים להפריד את הפסולת מהאוכל ולראות את האמת לאשורה. הם נלחמים בו. הם לא מבטרים לו. הם לא נותנים לו לשקר אותה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אבותה, המלחמה של יעקב ועשיו היא לא הייתה פעם. בדרכי החסידות, מי שלומד יודע בדרכי החסידות, אתה יכול לא בא לספר לנו סיפורים. יעקב ועשיו, עשיו הזה יהיה בנדיט. מה אתה? ויעקב צדיק. עזוב סיפורים. יעקב ועשיו, הכל התורה מדברת בגוף אחד. אחשוורוש והמן, זה פה אצלי. מרדכי, זה פה אצלי. משה ופרעה, זה פה אצלי. אני צריך ללחם בפרעה שלי, אני צריך ללחם בחשברוש שבי ובאמן שבי. אני אמור להילחם באותו עשיו שיושב בתוכי ולעורר את היעקב שנמצא בתוכי. זו המלחמה. אנחנו לא לומדים תורה. היה פעם. היו היה. לא, לא, לא. לא היה ולא היה. עכשיו, היה הווה ויהיה. זה היה פעם, זה הווה וזה יהיה בעתיד. לא תלמד להילחם באויב שלך, אתה תהיה מסכן. תחשוב שהאויב שלך הוא חבר שלך, המצב שלך הכי מסוכן בעולם. וזה מה שקורה עכשיו בממשלה, כן? האויב שלך הוא החבר שלך. וכבר גילו שמחמוד, שהאבס הזה מעביר כסף למחבלים, והם מעודדים אותו, שתבח שמו לעד, אתה משלם מיסים, והכסף עובר לשכלול הטילים של החמאס. פשוט נפלא. מדהים. זו המציאות שאנחנו חיים בה. ערבוב של אור וחושך. על הימים שלנו נאמר כי הנה חושך יחסי ארץ, וערפל לאומים, חושך יחסי ארץ, העולם יהיה חשוך, אמונה תהיה קשה, וערפל לאומים, הערפל שיהיה זה ערפל של גויים, הכל יחיו כמו גויים. רפורמה בכשרות, רפורמה פה, נשות הכותל, מרחיבים את הרחבה של הרפורמים, נתנו 40 מיליון לרפורמים, עזוי מה שנעשה. נשים עוד מעט הולכות לעשות חופה וקידושין, זה יוצא לדרך. תגידי לו, הרי את מקודשת לי. בבקשה. למה לא? למה לא? אנחנו אותו דבר. עוד מעט דברים ישימו עודם. יש כאלה כבר, שכחתי. שמים. עוד מעט אנחנו הולכת פה כמו שם, איך קוראים להם אלה? שהולכים עם חצאיות. סקוטים הולכים עם חצאית, אומרת תראה פה אנשים עם חצאיות. שכחתי, גם זה כבר עושים. האמת שאין מה להוסיף, עשו הכל, עושים הכל. העולם שלנו התחרבש לגמרי. אם זה לא היה עצוב, אני הייתי יושב על הרצפה ורק מקרקר. אנשים פה נפלו על שכם. אבל למה אני רואה את זה? טוב, טוב, כשאתה בתוך התורה, אתה מסתכל לחוץ, אתה משתגע. אתם יודעים, אנשים שואלים, תראה, בן אדם חילוני יכול להיות בן נשים, להסתובב בין נשים, לעבוד עם נשים הכי נראות בצורה הכי לא צנועה שיכולה להיות, וזה לא מזיז לו. רבותיי, אני בתור בן אדם נכנס שם ואני מסתובב שם 10 דקות, אני מאבד את כל מה שיש לי. אני נשרף לי כל הפיוזים במוח. כל בן תורה. רגע, איזה יכול להיות? מה? אתה צריך יותר חזק ממנו. טעות. אתם רואים את זה? זה לבן. לבן, צחור, חלק. אם אני אשים פה נקודה אחת,
שחורה, אני אקח טוש ונעשה אחד, זה יציק לכם בעין. אבל אם אני אקח אחד כזה שכולו שחור, אני גבתי בו את כל השולחן אחרי שהיה פה אבק, שהרוח אימים בחוץ, כולו שחור ונעשה נקודה אחת שחורה, זה יפריע פה? ממש לא. זה ייבלע. אדם שכל היום נמצא בתוך לכלוך, בתוך זבל, נמצא בתוך עבירות, הוא מתעסק עם נשים, נותן להם ידיים, חיבוקים, עניינים, לא מזיז לו. עוד, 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 עוד קטם, עוד קטם, לא מפריע. אחד שנקי, אתם יודעים, פלש אחד. אתם יודעים כמה בעלי תשובה אומרים לי, הרב, אני לא מבין, פעם הייתי חי בתוכם, לא הייתי מרגיש כלום. היום, בואי נה, מראה כזה אחד יכול לפרק אותי שבועיים. איך זה? אח שלי, welcome to the club. ברוך הבא למועדון הגדול, מועדון המאמינים, מועדון עובדי השם, אח שלי, כאן הניסיונות אחרים לגמרי. אתה מתחיל להתנקות, כל כתם מורגש. אל תיבהלו, רבותיי, כשמבינים את המערכת, הכל נהיה פשוט. עשיו לא רוצה הסברים, אל תסביר לי, אתה מפריע לי. שאל אתכם שאלה, היה מישהו שיכל ללכת להיטלר, ימח שמו ויאבד זכרו ולהסביר לו, תשמע, זה לא יפה, זה לא מתאים. תמוך, אתה יכול לדבר איתו. הוא עכשיו בריצה תעמוק להשמיד, להרוג ולאבד. יש לו את כל הטיעונים האפשריים שהוא צודק. לא יחפוס כסיל תבונה, יתגלות ליבו. הוא החליט, טק. לא הוא החליט, הוא החליט שם למעלה. אבל את מי הוא לוקח? את המטומטם הזה, שהוא מתאים לעבודה. אתה לא יכול לקחת חשמלאי, להגיד לו תהיה אינסטלטור, כן? אתם מסכימים איתי. אז השם לוקח איזה מטומטם, ואומר הוא מתאים לעבודה, תעשה את העבודה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אם אתה רוצה להיות בן אדם טוב, בן אדם מוצלח, הצלחה אמיתית בחיים שלך למלא את הייעוד שלך בעולם, אל תלך אחרי העיניים שלך, ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לבבכם. מי שיש לו מוח טוב, זה אחד שמסוגל להתגבר על היצרים שלו. יש לי תמיד מצב שאני בהתנגדות, אני במלחמה, אני לא... איך הגמרא אומרת, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, שנאמר רגזו ואל תחתאו. מה זה ירגיז? ישליט את היצר הטוב. יצר הרע אאוט. עושו מלחמה. כי תצא למלחמה לא יבך. מלחמה. איך תצא מהבטן שלי, מה זה מלחמה? לפתח חטאת רובץ. כשיצאת מהפתח של הרחם של אמא, זה חטאת רובץ, חטאת הגיע. עכשיו הזמן שלך להילחם. לא תבין שאתם במלחמה. אוקיי, אז הניצחון שלא מוחץ ליצר רע. אמרתי לכם מה אומר רבי בוני מפשיסחה עליו השלום. כל החיים האדם צריך לראות את היצר רע עומד לידו עם גרזן ורוצה לערוף את ראשו. כל החיים. ומי שכבר לא מרגיש את ההרגשה הזאת, סימן שהיצר רע כבר מזמן ערף את ראשו. כמה זה אמיתי. הוא הולך בלי ראש, הוא חושב שיש לו ראש, הוא לא יודע שאין לו ראש. ראיתם פעם תרנגולת רצה בלי ראש? זה אותו דבר. הוא רץ בלי ראש. אין לו ראש. ראיתם פעם מישהו שהולך על הראש? ראיתם? לא, לא ראיתם? ראיתם, קינים. הם הולכים על הראש שלנו. יש לנו מלא קינים בראש. אתם יודעים מה זה הקינים האלה? הקינים האלה, רבותיי, זה כל מיני שטויות שאנחנו שומעים. אנשים לפעמים חושבים, אה, שמעתי, לא נורא. תדע לך. האוזן של אדם, הגמרא אומרת, למה מישהו מח... אמרה במסכת בבא קמא, חרשו, אדם שחרש את חברו, נותן לו דמי כולו, משלם לו, כל עבר אתה משלם לפי פר עבר. חרשו נותן לו דמי כולו. למה? אומרת הגמרא, תדע לך, בן אדם חרש, זה החלק הכי נכבד באדם. חרש לא יוצלח לכלום. רבותיי, חרשו נותן לו דמי כולו. החלק הנכבד שבאדם, אדם ששומע משהו לא טוב, דעו לכם, במידה מסוימת, שמיעה יותר גרועה אפילו מראייה. שמיעה, אתה מפעיל את הדמיון, אתה מגיע לגבהים אחרים לגמרי. רק שמעתי, אוי וואי. אדם יושב שומע תוכניות ברדיו. מי עומד מאחורי המיקרופון שם? הוא מדבר כפירה? הוא מדבר נגד התורה? לפעמים הוא מבליע את זה בכסותו שלא תבין, הכל נעשה ברמומיות. מי יתיר לך לשמוע אותו? עזוב מי יתיר לך, אני לא רוצה לדבר בשפה כזאת מי יתיר לך. מה, אתה רוצה להשתלט עליי? לא, לא, אח שלי. מי נתן לך את הכוח לקחת בן אדם כזה שידבר איתך, ואתה לא מפחד שהוא יהרוג אותך מבחינה רוחנית? שיהרוג לך את השכל ויהפוך לך לאדם רע? מה, נראה לך? מה נראה לך? אני שם לב למה הוא אומר? בואי נה, אתה הגעת למדרגתו של רבי מאיר? רבי מאיר עליו נאמר שהוא יכל ללמוד מאלישע אחר תורה, תוכו אכל קליפתו זרק, שאני רבי מאיר שידע לברור אוכל מפסולת, תוכו אכל קליפתו זרק, זה רק רבי מאיר ידע לעשות. אתה מספר לי? לא, אני רק את הדברים הטובים שלו לוקח, עזוב, את השטויות שלה אני מסנן. תרצה, או לא תרצה, זה נכנס, קטם זה עשה. לא יעזור לכם כלום.
נכנס, עשה לך כתם. יום מימים זה יצא החוצה בכל תרועה והמון חוגג. זה יעשה לך צרות. חז"ל אומרים, אלישע אחר, אלישע בן אבויה, הזכרנו אותו לפני רגע, היה רבו של רבי מאיר בעל הנס. למה הוא פרה הכל? מה קרה לו? הרב הביא שם כמה שיטות. או שהוא ראה, הגמרא מספרת שהוא ראה איזה מישהו שהלך לעשות כיבוד אב ואם, עלה על העץ, הלך לעשות סליחה שילוח הקן, עלה על העץ ונפל ומת, אמר כתוב למען ירחון ימיך. איך זה יכול להיות? הגמרא מסבירה, ירחון ימיך בעולם, בעולם הזה, מה ניתב לך וערכת ניתב לך בעולם הזה וערכת ממנו לעולם הבא. או שהגמרא אומרת בגלל אבא שלו, התוספות אומרים בגלל אבא שלו, שאבא שלו, למה הוא הכניס אותו להיות ללמוד תורה, בגלל שחכמי ישראל באו אליו לפני שהילד נולד, ואז הוא ראה אותם שהם לומדים אצלו בבית, והקיפה אותם אש, והוא נבהל, אמר להם לשרוף את ביתי בתם, לא נשמה זה של תורה, תירגע, הכל טוב. מה, כזה כבוד יש לתורה, אני רוצה להקדיש את הבן שלי לתורה, אומרים התוספות, הוא הקדיש אותו לא לשם שמיים. לכן היה חיסרון. ויש דעה שאומרת, למה אלישע בן אבויה בקר פרה כל? אומרת הגמרא, מכיוון שספרי מינים היו נושרים מתוך חיקו. הוא היה קורא ספרים, שם אותם, מחביא אותם, קורא ספרים של חילונים, ספרים של אנשים פרוצים. אמר, עזוב, אני, זה לא יעשה לי כלום. עוד שיטה שאומרת, זמר יווני לא מש מתוך פיו. היה שומע מנגינות, היה שומע שירים חילוניים. שמעתם? זמר יווני. יש אנשים אומרים, אני שומע את השירים האלה, אני שומע אייל גולן, אני שומע, אני יודע מה, הלו, אין לי שום דבר נגד אייל גולן, השם ישמור אותו, שיזכו אותו לתשובה שלמה, אבל מה שהוא עושה, השירים האלה אסורים, על פי דין, שירי אגבים, שירי אהבה, זה שירים אסורים, המנגינה הזאת שורפת לך את המוח. אני לא מרגיש כלום, אח שלי גם את הקורונה לא מרגישים. לא מרגישים כלום, אתה יושב, אתה יושב, אתה מחבק כושו, הכל בסדר. ונכנסת אליך, אומרת בוקר טוב, מה נשמע? חכו, תנימו לסדר פה את כל הרהיטים, עוד מעט אני ריגש אליך. ואז פתאום זה מתחיל לעבוד. יש חיידקים גשמיים, חיידקים מוכנים, לא יעזור לאף אחד שום דבר. עשיו הרשע, רבותיי, זה האדם הכי מסכן שצריך לרחם עליו הכי רבה. תנו לכם, רבותיי, אנשים שחיים בחושך הזה, יש לרחם עליהם. יש לרחם עליהם. אני יודע שזה הפוך. הם מסתכלים על ילדים חרדים, תראה איזה מסכנים, אין להם טלוויזיה. אין להם טלוויזיה בבית, איי איי איי. אולי נעשה מגבית, נביא להם. מה זה, ילד בלי טאבלט? אי ובוי. מה, מה, אין? אתה רוצה טאבלט, ילד? מה זה? הוא לא יודע מה זה טאבלט. בואי להם, לא נורמלי. הוא גודל קצת. אתה רוצה אולי קצת קנאביס? מה זה? בואי, איזה מסכן. מה, אתה לא עושה קצת עליית נשמה? מה, אתה לא לוקח גרס? כן, אני גורס בגמרא שלי, יוצא גרס. זה מה שיש לך להגיד. הילדים שלנו לא נכים, דיברנו על זה בשבוע שעבר, הם לא צריכים את האביזרי עזר האלה כדי ליהנות. חבר'ה, אני אומר לך, אני נכנס בליל שבת לשטיבלך בשכונה שלנו. אני אומר לכם, אני יושב, אני רוצה לבכות. אני רואה שני ילדים חסידים, שתי פאות ככה בצדדים, בגיל 7-8 גג, יושבים ולומדים גמרא, באיזה מתיקות. שעה וחצי, רבותיי, הם יושבים, לא מדברים מילה אחת מיותרת. ואיך הוא מסביר לו? והוא מקסים, איך מחייכים? איזה עושר! תראו לי את הדברים האלה. יום אחד הייתי עם הילד שלי באיזה מקום, אז הרופא שואל את הבן שלי, מה אתה עושה בבית? אז הוא אומר לו, אני קורא ספרים. עוד יש ילדים שקוראים ספרים, אני אמום. דפק, הוא רשק, מבול. הוא רגיל רק למסכים. ירחם השם, ישמור ויציל. גג לילד המפגר. אני אומר לכם, המציאות שלנו עגומה, עגומה, עגומה. לכו למטה, תראו לי היום, ילדים משחקים תופסת. תופסת. תופסת יש בירושלים, בבני ברק, חרדים. שמה? האמא מחפשת, רודפת אחרי הילד, לתפוס אותו, יש תופסת. כן. או שהיום הפוך, הילד רודף אחרי הילד, תפוס, אתה רוצה לפוצץ אותה, זה גם יכול להיות. איזה תופסת? מחבורים? משוגע, מחבורים, זה מזרח של פעם. איפה הרחוב השוקק חיים שהיה פעם? איפה הרחוב הזה? איזה גן עדן היה?
ילדים, שקט בין 2 ל-4. אני שמלא את השכנה הזאת, איזה שקט. לא היינו רוצים לעלות הביתה. ילדודס, 8, בסדר. עודים הביתה ב-10, משחקים למטה. כולם היו חברים. תמיד משחקים, תמיד משחקים. שכונה שוקקת, אין דברים כאלה. אתה מסתכל על מה ילדים? היי, היי, מה זה? כתוב אחר? יש לך סיגר? לא, לא, איך אתה חושב שאני צוחק על מישהו? אני בוכה. המציאות הזאת, אני בוכה. אמרתי לכם, אחד סיפר לי, אני לא יודע אם סיפרתי לכם, סיפרתי לכם את זה 100 פעם, אבל זה מתאים לי גם עכשיו לסיפור זה. אומר, אני יושב, הבן שלי יושב פה, חבר שלי יושב פה, אני לא תושב כאן, אני אומר, מה אתה עושה? אומר לו, אני שולח לו הודעה. הוא יושב, הוא מטומטם, הוא יושב לי אתך, אמרו, לא, לא, אני... הם מתכתבים. אין תקשורת. קלק משרד התקשורת, נותנים טלפונים, זה התקשורת? זה השקר הכי גדול בעולם, זה המשהו שהכי רחיק בין אנשים בעולם, זה הדברים הללו. וואטסאפ. איך קוראים לשני, אני יודע, קוגל, שטונט, לא יודע מה, כל מיני, איך קוראים לשני, הוא שם, פייסבוק, נעל הבוק, לא יודע, כל מיני. זה מה שעושה באמת חיים מאושרים, תגידו לי אתם. בן אדם, אני מבין, עובד עם זה, יש לו עניין סדר בעבודה, זה עובד, אוקיי. להפוך את זה למרכז חייך, אתה רואה אנשים היום כל היום ככה, אתה רואה ילדים כל היום ככה. כל שנייה רגע נתון, מה קרה בעולם? בהודו מת מישהו. בסין, קפץ מהחלון. ביפן, מישהו קפץ לתוך המחבת. תגיד לי, מה אתה רוצה? מה אתה? חסר לך מידע מטופש בשכל שלך. רבותיי, תדעו לכם, החוקרים אומרים. זה לא אני אומר, החוקרים אומרים. מרוב מידע רע שאנשים שומעים על צרות בעולם, מחלות הנפש בעולם עולות בדברים מטורפים. מי צריך לשמוע את זה? תגיד לי, למה אני צריך לשמוע צרות של אנשים? כולם ברדיו. מה קרה? מה קרה? וואו. זה מת, זה התאבד, זה קפה. מי זה מעניין בכלל? תגיד לי, תן לי ללמוד תורה, מה אני צריך? תתן לי את המרוח פנוי להכניס דברים טובים, צריך לשמוע את השטויות עליו. עשיו רוצה הכל כאן ועכשיו, רוצה לדעת הכל, הוא שקרן, הוא חייב לדעת הכל, חייב, הכל אני. אבל מה? רבותיי, יש יום אחד. שעשיו צחק על יעקב, ואיבז. ויאכל וישת ויקום וילך ואיבז עשיו את הבכורה. מגיע יום אחד שעשיו מתעורר על החיים שלו, ואז צוחק מי שצוחק אחרון. כשמגיע הברכות ויעקב לוקח אותם על ידי הציווי של אמו, ואז כשעשיו מגיע, אחרי שיעקב כבר נתן לאביו לאכול ולקח את הברכות ויתן לך אלוהים, ייתן השמיים, ישמני הארץ, ורוב דגן ותירוש. מה? יעקב? ישמני הארץ, רוב דגן, תירוש, יעבדו חעמים? זה ברכה שמתאימה לאחד שלומד תורה? לכאורה זה מתאים לעשיו. מי שלומד תורה, דעו לכם, יש לו שני עולמות, עולם הזה ועולם הבא. הכל שלו. כל העולם ניזון, כולו ניזון בשביל חנינה בני, וחנינה בני דלו בכל חברים אחד, נראה שבת, נראה שבת. יעקב הולך עם הברכות בכיסו, ועשיו חוזר מצדו. יקום אבי ויוכל מצד בנו. מי אתה? עשיו. עשיו? ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד. מאיפה הוא הצד ציין? שיעקב נכנס, כתוב שמה, כתוב שמה שכשיעקב נכנס, ריח בני כריח שדה אשר ברכו אדוני, נכנס לתורך גן עדן. וירח את רק בגדיו, בגדיו, בוגדיו, כל הבוגדים בעם ישראל ריח של גן עדן. למה כולם עתידים לחזור בתשובה? כשעשיו נכנס, מה הוא מריח? מי איפה הצד צייד? מי איפה? איזה סירחון. הכנס את אורך של גיהנם. כך כתוב. אומר לו, מה? מה מישהו היה פה? מרבה אחיך במרבה ולקח ברכתך. ויזעק זה עשיו, מה הוא צעק? ויזעק זה עקה גדולה ומרעת מאוד. אתה צחקת על בכורה, אתה צוחק על דברים של דתיים, פתאום אתה בוכה על איזה סבא שמפטפט כמה מילים, בירך, אז בירך, נו מה, לך לשתי בלח, תן לו 2 שקל, יברך אותך. אפילו בשקל אתה יכול לעשות את זה. יש כאלה 20 אגורות, אתה מקבל ברכה. מה העניין? עשיו עם כל השקר שלו, דעו לכם רבותיי, השקרן הכי גדול, הוא יכול לשקר אצל החברים שלו, שהוא עומד מול רב, מול גדול דור, הוא נכנע, הוא יודע את האמת. וואו, זה הברכות. אחי קרא שמו יעקב, היקבני זה פעמיים?
תגיד לי, בגלל זה שקוראים לו יעקב זה מעכב? אמר לו, פעמיים? למה, אין לך את עוד סיפור? היה עוד קטע? אמר לו, כן. אתם יודעים, מי ששקרן חושב שכל העולם שקרן. מרן הרב עובדיה אומר שעשיו, הרי שיעקב בא לרבקה, לאמא שלו, אמרה לו, לך לאבא שיברך אותך. אמר לה, אמא, מה, אני לא רוצה. אולי יהיה מושני יבי, והייתי בעיניו כמתעתע. הוא ימשש אותי, הוא מרגיש שזה לא כבש, עשיו זה כבש. אז אני שקרן. מה היא שמה לו על הידיים? אורות גדיי עיזים. אתם יודעים איזה? מישהו נגע פעם בעז? רבותיי, תראו לעצמכם, אתם יודעים איזה חוש מישוש יש לעיוור? חוש מישוש מטורף. יצחק עיוור. הוא ממשש עיזים ואומר, זה עשיו. רבותיי, עשיו זה עז. אתם הבנתם מה אני אומר אתכם? הוא לא? עבדים עליי, זה עז, זה לא עשיו. עז זה עשיו. כך כתוב שבאמת עיזים זה דין הקשיה, זה עשיו. זה החלק שלו. יעקב אומר, אמא, אני הולך לשקר, אני יעקב איש אמת, תיתן אמת ליעקב. אמרת לו, לך, זה האמת, לך. אומר לה יעקב לאמא שלו, אולי יהיה מושני אבי. והייתי בעיניו כמתעתע והבאתי עליי כללה ולא ברכה. מה זה אולי? אומר הגאון מווילנה, תמיד שאני רוצה להגיד משהו שאני לא רוצה שיקרה, ישמרו לכם פן, פן. אני לא רוצה שיקרה. אולי זה משהו מילת משאלה, אולי, אלוואי. יעקב אומר, אולי מושני אבי, אלוואי מושני אבי, אומר המדרש, אלוואי. אלוואי שאבא, אמא, את יודעת מה אני חייב לעשות מה שאתה אמרת. אבל אלוואי מושני אבי, והייתי בעיניי כמתעתע ויזרוק אותי החוצה, שאני לא אשקר. הוא ניגש לאבא שלו, יש לו לקבל ברכה. אומר לו, מי אתה? אומר לו, אנוכי, עשיו בחורך. הוא לא משקר. מי אתה? אנוכי, ועשיו הוא בחורך. אומר לה, גושנה והמושכה בני, אתה זה בני, עשיו אם לא. וואלה, מלא שערות, שטבח שבו לעד גן חיות. קינים, קרציות, מלא. אמר לו, זה אתה. אבל מה הוא רואה? הכל קול יעקב, והידיים ידי עשיו, הוא מדבר איתו, שומע קול של יעקב, וידיים של ידיים של עשיו. ויברכהו. שואל מרן הרב עובדיה, אם אתה, אני שואל אתכם שאלה, אתם הייתם עכשיו בסיטואציה הזאת, אתה שומע את הקול של יעקב וידיים של עשיו, מה אתה אומר? תשמע, משהו פה לא תקין. איך אתה מברך? אומר הרב, איך אתה מברך? הרי ספק ברכות להקל. מה אתה מברך אותו? אומר הרב, תקשיבו טוב, כל מי ששקרן בטוח שכל העולם שקרן כמוהו. יעקב הוא איש האמת. הוא מחפש לדבר כמו יעקב. למה יעקב, בוא נשאל שאלה, למה יעקב לא עשה קול של עשיו? בואי נה, אבא שלך יקלוט אותך, תגיד, השתגעת? הלוואי שיהיה מושני, הלוואי, כמו שמדרש אומר. איך הוא מדבר? רגיד. קומנה, שבנה, ואוכלה מצדי. גם הסגנון דיבור, זה לא של עשיו. תורך יעקב, איך יעקב מדבר? קומנה, שבנה, ואוכלה מצדי. ועשיו, יקום אבי יאכל מצד בנו. על רשק. אין מילה אחת של נע, בקשה, יופי, כלום. גם סגנון הדיבור וגם הדיבור עצמו, אותו דבר. למה יעקב לא משקר? כי יעקב לא משקר. וכשעשיו הגיע, אומר הרב, אז למה יצחק ברח? אם אתה שומע כל יעקב ידיים ידי עשיו, אומר הרב, עשיו היה כל כך שקרן, ומי שקרן בטוח שכולם שקרנים. אמר לו, אבא, אני אומר לך את האמת, יש לי הרגשה לא טובה, נראה לי אשתי אבוא יגנוב לי את הברכות. אמר לו, מה קרה לך? יעקב לא עושה דברים כאלה. מה אתה, משוגע, יעקב צדיק? לא, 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 יש לי רגש. אז מה אתה רוצה? אבא, אתה יודע מה? אני הולך להביא את הצייד, אבל תראה, אני אבוא, אני אעשה קול של יעקב. למה בטח יעקב יעשה הכוסות הקול שלי? אם תשמע קול של יעקב, ידיים של עשיו דברך. עכשיו יעקב בא, אם יעקב היה משקר, והיה עושה, יקו, שם היה קולט. דיבר כמו יעקב, אומר, בואי נע, קול יעקב, אומר יצחק. וידיים די עשיו, זה ממש בהתאם להסכם. והיא בעריך אותו. שמעתם איך זה עובד? מי ששקרן בטוח שכולם שקרני, אבל הוא בא בצמימות. אבא, זה אני יעקב, הנה הקול שלי. והיא בעריך אותו. אומר לו יצחק לעשיו, תגיד לי, מה זה היה הסיפור הזה שאמרת לי עכשיו? אני הזדעזעתי, שאני מירחתי, אולי עשיתי משהו לא תקין. ויחרד יצחק חרדה גדולה, בואי נה, עשיתי, התורה אומרת שאסור לתת, להנחיל את הבכור, מי שלא בכור, לעשות אותו בכור, עשיתי פה טעות, מה קורה פה? אומר לו, מה זה שאמרת לי? ויקבין לי זה פעמיים. אומר לו, אבא, את בכורתי לקח ואת ברכתי. מה? אתה מכרת לו את הבכורה? כן, אבא. גם ברוך יהיה, חשבתי שכבר טעיתי. אם הוא קנה את הבכורה, אז הברכות מגיעות לו. בכורה זה אותיות ברכה גם כן. ברוך יהיה. ואז עשיו מתחיל לבכות. רבותיי, איזה בכי. איזה בכי. אתם לא מתארים לעצמכם. פה כתוב, ויזעק זעקה גדולה ומרד מאוד. ואיפה זה כתוב? הקדוש ברוך הוא החזיר לנו את זה בעונש. כי תכלס ציירנו את עשיו.
איפה חזיר לנו את זה? אצל מרדכי היהודי. וילך ברחוב בעיר ויצעק צעקה גדולה ומרד מאוד. אתם מתארים לעצמכם רבותיי מה הדציבלים? השם מחזיר בדיוק אותו דבר. זאת אומרת שעשיו בכה וצעק בדיוק כמו שמרדכי בוכה שהולכים להרוג את כל העם שלו. אתם מתארים לעצמכם על איזה זעקה מדובר? בואי נעזור, חתיכת מאמין עשיו הזה. כן. אבל הוא לא מסוגל להתגבר על התאוות שלו. הוא הולך עם התאוות ליבו. ואיך פותרים כזו בעיה? הוא דתי. הוא אח שלי, הוא דתי. טוב. יקריבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. יודע מה? הוא מכבד אב גדול, אה? מה הוא מתפלל? הלוואי שיקריבו ימי אבל אבי. הוא מתפלל שאבא שלו ימות מהר, כי זה לא כיבוד אב האם להרוג את יעקב, שאבא חי, לא רוצה לצער אותו. איזה צדיק. ואז אני ארוג את יעקב. רבותיי, בקיצור, כל העולם שלנו לוט בערפל. עולם אומר המהר"ל מפרק מלשון נעלם, הכל נעלם פה. מי שרוצה לראות את הנעלמים, צריך עיניים זכות. איך מקבלים עיניים זכות? ברגע שאנחנו מתקנים את המידות ואת המעשים שלנו. ברגע שאנחנו לא בגדר לא יחפוץ כסיל תבונה, אלא רוצים תבונה. ורוצים לראות את האמת. יהי רצון שנזכה באמת ככה, ללכת בדרך הישר והטוב. לראות את האמת. להילחם בשקר. לא לתת לו להיכנס לפתחנו. כשאנחנו נלך בדרך נכונה, וואו, העולם שלנו יראה אחרת לגמרי. סתבר קרוב לגאולה שלמה.